שלום, אני אלברט אמסלם, בנו של אלי אמסלם, שנפל במלחמת ששת הימים. הייתי רק בן 8 ימים כשאבא נפל, ומעולם לא זכיתי להכיר אותו. לגדול ללא אבא זה לגדול עם חור בלב. ממרחק השנים וגם לאחר שהפכתי בעצמי לאבא, הגעגוע לאבא שלא הכרתי לא עוזב אותי, כי לזיכרון יש חיים משלו. אז ביום הזיכרון הזה אני מזמין אתכם, משפחות שכולות יקרות, לארח מפגש במסגרת זוכרים ביחד ולהתחבר לסיפור של כולנו.